זה. שלום לכם, אתם בחיידק פוליטי. הם החברה שככל הנראה יודעת עלינו הכי הרבה. הטקסט שאתם מקלידים נכתב בתוכנה שהם המציאו. מיילים אתם שולחים מתיבת הדואר שלהם, וזוהי רק ההתחלה, כי הם צופים בנו מכל מקום בעולם, וכעת הם מפתחים מערכת הפעלה שגורמת גם לביל גייטס הגדול לא לישון טוב בלילה. שלום למאיר ברנד, מנכ"ל גוגל ישראל. שלום רב. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. קודם כל אנחנו שמחים שבאת לאולפן שלנו, ואתה יודע, מדברים על גוגל. גוגל בכלל, גוגל ישראל, גוגל עולמי. אתם בכלל הגעתם לישראל רק לפני 4 שנים בעצם. שמו אותך כדי שתביא אלינו את מהפכת הטכנולוגיה הגוגלית? כן, תראי, האמת היא שגוגל בעצמה היא חברה עוד מאוד צעירה. היום אנחנו רגילים לראות אותה כמעט בכל מקום, אבל גוגל היא בסך הכל חברה בת 10 שנים. והיא יצאה מחוץ לארצות הברית רק לפני 5-6 שנים. והיא כבר משולטת על החיים שלנו. אני חושב שהיא לא שולטת על החיים, היא נותנת את השליטה על החיים לנו. כי אתם לא רוצים שנחשוב שאתם שולטים בנו, אבל בעצם אתם יודעים עלינו הכל. כי אם אני כותבת בתוכנה של גוגל, אתם יודעים מה כתבתי. אתם יכולים לראות את זה, אתם אולי לא יודעים שזה אני כתבתי, אבל אתם יכולים גם להגיע לזה. הדואר שלי שמור אצלכם באיזשהו מקום עלום שם לעולמי עולמים. כל הדואר שכתבתי אם יש לי ג'ימייל. זה נורא מבהיל. תראי, אני חושב שאת נוגעת בסוגיה באמת חשובה, סוגיית הפרטיות. ואין ספק שבעולם שאנחנו נמצאים היום, עולם שהוא מבוסס שירותים. תחשבי, לפני 30-40 שנה, הכלכלות שלנו היו מבוססות על תעשייה, על יצרנות. היום הכלכלות שלנו מבוססות על שירותים. הבנקים יודעים עלינו הרבה מאוד, מה אנחנו קונים, איפה אנחנו קונים, מתי קונים. אם אנחנו משתמשים בכרטיס אשראי. חברות התקשורת. אם אנחנו משתמשים בכרטיס אשראי, חברות התקשורת יודעות הרבה מאוד. בדיוק. אנחנו בעולם של מידע, והעולם הזה לדעתי מצריך מחויבות גם מאיתנו כצרכנים, וגם מהחברות שלמעשה אוספות את המידע עלינו. אתם אוספים את המידע ואתם מאחסנים אותו באיזשהו מקום, כמו איזה מין סוג של אח גדול שאוסף את המידע. המידע שמור אצלכם במעטפי גוגל באיזשהו מקום. לא, אני אשמח, זה לא במעטפי גוגל. עדיף לא לעשות מזה איזשהו משהו מגי, אלא באמת לפשט את זה ולהסביר מה בדיוק נאסף. תראי, שאת עושה שאילתת חיפוש, מה נאסף? אחד, אנחנו לא יודעים מי השם משתמש מאחורי שאילתת החיפוש שלך. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו רושמים את שאילתת החיפוש, את השעה שהיא נעשתה בה, את התאריך שהיא נעשתה בה, ומאיזה IP זה נעשה. מה זה אומר IP? דבר ראשון להסביר לגולשים. IP זה אומר כתובת משתנה וגבוהה של המחשב שלך. של המחשב שלי. בשביל שנדע להגיש את התוצאה של השאילתה שלך למחשב שלך. לא בשביל שלא... זה רק נועד מטעמים הגיוניים שאתם רוצים לספק לי את השירות שאני מבקשת. בהחלט. אתם חייבים לדעת מאיזה מחשב זה. בהחלט. למה אחר כך זה לא נמחק? ראשית, זה לא נכון שזה לא נמחק. כפי שאת יודעת, גוגל מובילה את התעשייה בעניין של המחיקות של האינפורמציה הזאת, וכיום אחרי 50 שנה גם האינפורמציה שנאגרת בקוקי למעשה נמחקת. אז בהחלט, בהחלט נמחק. עכשיו תראי, איפה את צודקת? יש שירותים מסוימים שבו אנחנו ממש צריכים לאסוף את המידע על החיפושים שלך בשביל לתת לך את השירות. לדוגמה. חיפוש מותאם אישית. מה זה חיפוש מותאם אישית? נניח שאת מתעניינת, את אוהדת קבוצת הכדורסל מכבי תל אביב. לא, הפועל תל אביב. אני מבקש לדייק. אם כבר, בוא נדייק. אוקיי. הפועל תל אביב. אני אגיד לך למה נתתי את הדוגמה של מכבי. כן. כי אם את תכניסי את המילה מכבי כשאילתה במנוע חיפוש, אם אני אוכל להסתכל על היסטוריית החיפושים שלך, אני אוכל להגיד לך, תראה, לא התעניינת במכבי קופת חולים, לא התעניינת במכבי הבירה, אלא התעניינת במכבי כדורסל. תוכל להגיד לי את זה. רק אם את תרשי לי להסתכל, ולמעשה לרשום את החיפושים ההיסטוריים שלך. אם אני לא, אם לא תרשי לי להסתכל על החיפושים ההיסטוריים, אני לעולם לא אעשה את זה בעצמי, כן. בלי בקשתך המפורשת. אבל אז אני גם לא אוכל לתת לך את השירות המיוחד הזה. כן. עכשיו בואו רגע נחזור שוב לסיבה שגוגל העולמית בחרה דווקא בישראל, בטח יש עוד מרכזים בעולם, לבוא לפה לפני 4 שנים. מה זה המוח היהודי, המוח הישראלי, ההייטק הישראלי, מה זה בדיוק? תראי, אחד זה באמת המוח היהודי. אנחנו עוד נדבר פה על כל מיני מוצרים ופיתוחים שפרצו דרך מישראל לכל העולם. שהומצאו פה. שהומצאו פה, בישראל, במדינה שלנו. הכנו כמה דברים מעניינים. ובהחלט גוגל ראתה את הפוטנציאל הגדול שגלום במוח היהודי, במהנדסים הישראלים, עם יכולת היצירתיות שלהם, עם היכולת שלהם לחשוב מחוץ לקופסה. הם קוראים לזה innovation. נכון, היכולת הזאת של אופי שהוא גם יזמי, אבל גם מאוד חדשני. ומסתבר שהאופי הישראלי
ובשילוב עם ההשכלה הישראלית והחוצפה הישראלית, הוא מאוד מאוד מתאים. עדיין הדברים הגדולים לא מומצאים פה, אלא בסיליקון ואלי, בארצות הברית, או במקומות אחרים, במרכזי תוכנה וחומרה ופיתוח שהם לאו דווקא פה. מה אצלנו בארץ הם חיפשו במיוחד, דווקא פה? מה יש פה שאין במקום אחר? שאין במצרים? תראי, אחד, האסטרטגיה של גוגל היא ללכת לאיפה שהכישרונות נמצאים. ואכן, כנראה שיש פה הרבה כישרונות. יש, אתה כגוגל גוגל ישראל אתה מוצא? גוגל פתחה פה גם מרכז פיתוח בתל אביב וגם מרכז פיתוח בחיפה. ובהחלט, יש פה מאגר כישרונות מאוד מאוד גדול. כמה עובדים אתם מעסיקים? היום כ-100 עובדים. שכולם ישראלים, כולם ישראלים, בוגרי הנדסה, טכנולוגיה, מחשבים, מתמטיקה, אני מניחה. בדיוק, אבל גם ממדעי הרוח. כן. וגם ממקצועות אחרים. אגב, תמיד מדברים על סביבת העבודה המדהימה של גוגל. זה גם בישראל, אני ראיתי כמה כתבות, זה גם עם כל הפיצ'יפקס וכל הסביבת עבודה הנחמדה, הצבעונית כל כך כמו האותיות של גוגל. אחד, אני מזמין אותך לבוא ולחוות את זה בעצמך. אני אעשה זאת. דבר שני, אני חושב שיש בהחלט את כל הדברים שאת מדברת עליהם, אותם דברים שמצטלמים יפה בטלוויזיה, אבל סביבת העבודה נפלאה לא בגלל הדברים האלה, או לא רק בגלל הדברים האלה. אני חושב שסביבת העבודה היא נפלאה במיוחד בגלל יכולת ההשפעה. אנשים שלמעשה מפתחים מוצרים אצלנו, יש להם השפעה עצומה על כל העולם. הם למעשה יוצרים את החדשנות ומביאים את המוצרים והשירותים שלנו למיליוני ומאות מיליוני גולשים בעולם. וזה משהו שמאוד מעצים. עכשיו, המשבר, גם בענף ההייטק והמשבר הכלכלי בעולם כולו וגם בישראל, למרות שהנגיד פישר הודיע אתמול שהמיתון נגמר, והנשיא אובמה האם להתעלות גם באילן עוד יותר גבוה, גם הוא אמר שאנחנו לקראת סיום המשבר הזה. אבל אתם הרגשתם את זה בגוגל ישראל ובגוגל עולמי? כי אתם חיים מפרסומות בעצם. בסוף בסוף, פרסומות. כן. תראי, אחד, אני לא חושב שיש חברה שלא הרגישה את המשבר הזה. גם חברות חזקות וטובות שעומדות איתנות, וגוגל בהחלט נמנית עם החברות האלה, הרגישו את המשבר. אנחנו אמנם צמחנו, בזמן שהרבה חברות לא יכלו לצמוח, אבל גם הצמיחה שלנו הייתה הרבה יותר נמוכה לולא היה המשבר. אבל אני גם נראה לי שאנחנו נכנסים עכשיו לתקופה חדשה, לפחות ככה טוב. זה נראה מהבורסות בעולם. טובה יותר. ואני מקווה מאוד שזה גם ישליך לעולם הריאלי, הכלכלי. כן. ושנראה באמת מצב שהוא יותר טוב לכל התעשייה. כן, אתה בן 39, יצא לך לעמוד מול מישהו ולהגיד לו, אני מצטער, אני צריך לפטר אותך? תראי, אני חושב שיש לי באמת זכות גדולה בחברה שאני נמצא בה היום, שלא הייתי צריך לעמוד בכזה דבר. אבל זה בהחלט יכול לקרות, וצריך להיות מוכנים לזה. כל בן אדם צריך להיות מוכן להיות בנקודה כזאת גם בקריירה שלו. אחד הפיתוחים הישראלים המיוחדים זה Insight for Search. כלומר, בוא תסביר לנו קודם, אז אתה תסביר את זה יותר טוב ממני, אין ספק. כן, אחד פיתחתם את זה פה, בישראל. כן, זה מוצר שפותח על ידי מרכז הפיתוח שלנו בישראל, וזה מוצר שמאפשר לנו לראות מה אנשים מחפשים, לכולנו. למעשה, אני יכולה להיכנס לזה? כן, את דיברת הרבה. אתם יודעים מה אנחנו מחפשים, אז אני רוצה להגיד לך, את יודעת מה אנחנו מחפשים. על ידי המוצר הזה, כל אחד מהגולשים יכול להיכנס, בחינם כמובן, ולראות מה אנשים מחפשים ואיך מגמת החיפוש משתנה על פני זמן. בוא תסביר לנו על פני גרף שהכנו. בכיף. אוקיי, אז אנחנו רואים את הגרף הראשון, מדד חיפושים, לבני מול נתניהו, זה היה בתקופת מערכת הבחירות, נכון? נכון, נכון. אוקיי, ומה אנחנו רואים בעצם? על ציר ה-Y אנחנו רואים מדד... ציר ה-Y, תסביר לנו מה זה העליון, מאוזן, המאונח. המאונח, הציר המאונח, ציר ה-Y אנחנו רואים ווליום של חיפושים, כן. אוקיי, כמות חיפושים, על ציר ה-X זה ציר הזמן, אוקיי? הציר האנכי. המאוזן. המאוזן, נכון. הציר המאוזן, אנחנו רואים את הזמן, ואז אפשר לראות שלמעשה ציפי לבני היא בכחול, כן. ואנחנו יכולים לראות שלמעשה ביבי נתניהו ממש עד קרוב לבחירות הוביל עליה אדום ומעל הכחול, נכון? כן. ובדיוק לקראת הבחירות, פתאום הכחול עובר את האדום, וכן, ציפי לבני באמת זוכה. בוא נראה דבר נוסף רציק, כדי באמת שנבין עוד יותר. מדד החיפושים על אריה דרי. הוא היה, אתה יודע, היה בבית הכלא, הוא אישיות מאוד מרתקת, פוליטית, חברתית, כל מה שאתה רוצה. והנה אני רואה שפה, מה תסביר לנו מה אנחנו רואים? במאי 09, לא הרבה חיפושים. ביוני 09 זה מתחיל לעלות, וביולי 09 שאנחנו ידענו, דנו, ב-2009, ב-15 ביולי בדיוק, אנחנו רואים שהזינוק בחיפוש על אריה דרי. נכון. זה אומר שבאותו יום,
העניין הגדול בו התמשק, מה שנקרא, מלשון ממשק, כן. לנקודת הפיק. נכון, ויש פה עוד תופעה מעניינת שאת הרגע עלית עליה. יש תופעה שיש יחסי גומלין מאוד מעניינים בין מה שקורה בעולם הפיזי ובין מה שקורה בעולם האינטרנטי. ב-17 ליולי את סיפרת ב-15 ליולי אריה דרי יצא פאבליק, נכון? הוא בא לציבור ואמר... הוא בא לציבור, ובטלוויזיה אמר, חבר'ה, אני חוזר לחיים הפוליטיים. כן. מה הציבור עושה? הוא רץ לאינטרנט ועושה חיפוש. זאת אומרת, מי יצר את הביקוש לחיפוש הזה? אריה דרי יצר את הביקוש לחיפושים האלה דרך הטלוויזיה ודרך כן. העיתונות. ואנשים רצים ואומרים, בוא נחפש עוד אינפורמציה שקשורה לזה. אתם ממש רואים את זה בכלי הזה שנקרא Insight for Search. בדיוק. אתם רואים את העניין הזה שבאמת אנשים, תובנות תוך כדי חיפוש, זה אפשר לכנות את זה בעברית. בדיוק. תובנות תוך כדי חיפוש, ברגע שהם רואים איזה משהו שמעניין אותם בטלוויזיה, הם הולכים לראות מה הביטוי של זה בתוך האינטרנט. פרסומות. אני רוצה אבל לעבור, אתה יודע, מה מעסיק אותנו המון, גם בזמן האחרון, זה תוכניות הריאליטי. נכון. תוכניות הריאליטי, גם על זה הכנו כמה שקפים שתסביר לנו, נתחיל לדעתי מהאח הגדול, תוכנית שבאמת תפסה בחברה הישראלית בעולם כולו. אנחנו רק עשינו פה פעמיים, אבל הנה, מה זה אומר האח הגדול, כוכב נולד והישרדות במאבק בין שלושת התוכניות ריאליטי המובילות? כן, נכון. תסביר. אז אנחנו באמת רואים שבתקופה הראשונה, אני חושב שזה מאפריל עד נובמבר, אם כתוב שם, כן. הגרף הכחול, נכון? הוא הכי גבוה. מאוגוסט 08 עד יוני 09. בדיוק. האח הגדול זה הכחול, כוכב נולד אדום, נכון. והישרדות בצהוב. בדיוק. אז אנחנו רואים שבתקופה הזאת האח הגדול למעשה שולט. ואנחנו רואים שאחרי זה יש עוד פעם איזשהו פיק, יכול להיות שעוד פעם הסדרה עלתה, אולי הסדרה עלתה ברשת אחרת. לא, הפיק השני זה כנראה זה שהייתה התוכנית של הסלב. מה שנקרא ה-VIP או משהו כזה. ואם זאת התשובה, אז אפשר לראות שה-VIP יצר פחות ביקושים, הוא היה פחות פופולרי מסדרת האח הגדול. באינטרנט, כי ברייטינג בתוך הטלוויזיה זה לא תמיד ככה, כוכב נולד יש לזה, ואנחנו באמת, אנחנו דיברנו על כוכב נולד. אתה אמרת לי שיש לכם כלי כמעט מדעי לחזות מי הולך לזכות בעונה הזאת של כוכב נולד. זה בדיוק אותו כלי. את יכולה לראות את הטרנדים. מה שאתה בעצם אומר לי, שאתם יכולים להיכנס... בוא נסתכל על הקרב. כן, על הקרב ב... אוקיי. כן, אוקיי. אז כאן אנחנו יכולים לראות מתחילתו של כוכב נולד, למעשה, כמה, שוב, המדד הוא כמה מחפשים, כמה חיפושים יש על כל אחד מהמועמדים... המובילים. אתם יכולים לראות מי המועמדים המובילים. נכון. סגול זה רוני דלומי. צהוב זה חובי סטאר שאפילו הוא דח, אבל אולי יחזור אלינו. דרך אגב, את רואה שם פיק בצהוב, הפיק זה בדיוק ביום שהוא דח. זאת אומרת, כאשר הוא דח, אנשים רצו לאינטרנט ללמוד, למה הוא דח, מה קרה, האם הוא דח. תראי, דווקא ההתעניינות בו גדלה. האדום זה לירן דנינו, והירוק זה מי פיינגולד, חביבת השופטים שם בריאליטי הזה של כוכב נולד. והכחול שנראה מוביל לאורך כל הדרך מי הוא? זה עומר אדם. אוקיי. עומר אדם מנצח? נכון להיום, לפי הכלי הזה. עומר אדם מנצח. הילד בן ה-17, מנצח את כולם. ככה זה נראה, אלא אם כן, כמובן אנחנו נראה שינויים בהמשך, צריך תמיד לצפות, הרי הגרף מתעדכן ברמה יומית. הגרף מתעדכן ברמה יומית, כן. ועכשיו אתם בטח עושים על זה גם איזה שהם מדדי התכנות או מדדי כן. ניבוי, ניסוי ותאייה. כן. אתם רואים שגם במקרים אחרים זה הביא את עצמו לתוצאה שאתם חשבתם שזה הולך להיות? כן, שוב. כמו בפוליטיקה למשל? כמו בפוליטיקה, דרך אגב, אם תעשי את אותו ניתוח לגבי הכוכב נולד עם הקודמים, את תראי שבכל אחד מהם למעשה אפשר היה לחזות את התוצאה. אז יש כוכב נולד, אז אולי נסיים את התחרות וישר נזמין אותו לאלת ושישיר שם וגמרנו. תשמעי, אבל חשוב לה... אני אגיד שיש גם באמת השלכות רציניות לדבר הזה. אז זה בסדר לשחק בריאליטי, אבל אפשר להשתמש בכלי הזה. אוקיי, ותן לנו דוגמה למדעים או למשהו שהוא... אני אתן לך דוגמה מעולמות שונים. אפשר היום בנק ישראל משתמש במדדים האלה בשביל לחזות אבטלה. לפי כמות החיפושים שהולכת וגדלה או קטנה על מקומות עבודה, ניתן לראות אם האבטלה תגדל או תקטן. כשהם באים ואומרים יש מגמה של ירידה באבטלה, זה בגלל שהם משתמשים בכלי הזה? זה עוד כלי, עוד כלי שעוזר למחלקת המחקר. תראי, סמנכלי שיווק היום, איך הם בודקים את האפקטיביות של הפרסום שלהם בטלוויזיה? הם הולכים ובודקים האם הפרסום בטלוויזיה יצר ביקושים, האם אנשים אחרי הפרסום בטלוויזיה רצו לאינטרנט לעשות חיפושים, ואז הם יראו את המדד החיפושים. תשמע, כן. פעם זה לא היה לנו איך חיינו ויצרחנו ויצרנו, ולא ידענו כל רגע מה קורה באיזה פיק ובאיזה שעה ובאיזה...
עולם חדש. אז אנחנו באמת אולי נדבר קצת על המהפכה הדיגיטלית או המהפכה האינטרנטית. היא משפיעה גם על התקשורת, היא משפיעה על חיי היום-יום, היא משפיעה על כל דבר. אנשים כמעט ולא יוצאים מהבית, כי יש להם בהישג יד. תראה מה קרה עם ההופעה של ליאונרד כהן, בתוך כמה, פחות מ-24 שעות, 50,000 כרטיסים נמכרו באינטרנט. אנשים עמדו 3 שעות ליד הקופה, אבל בסוף כל הכרטיסים נמכרו באינטרנט. האינטרנט הזה והמהפכה הדיגיטלית נכנסים כמעט לכל תחום בחיים שלנו. אם זה ברפואה ואם זה באקדמיה. אין מישהו שהיום כותב שלא דרך האינטרנט עבודות. אז כמה זה טוב וכמה זה רע? מה, יש רע בדבר הזה? תראי, ראשית אני חושב שטכנולוגיה היא תמיד חרב פיפיות. ששואלים אותי אם יש או טוב או רע, אני חוזר למהות של בני האדם. אוקיי? זה רק בידי האדם לעשות עם זה טוב או רע. אפשר לעשות עם טכנולוגיה הרבה מאוד טוב, כן. ודרך אגב, עושים גם הרבה מאוד טוב. הראינו את הכלי לדוגמה שהיא... טוב, בסדר, איפה הרע? אם כבר כן. יש לי את מנכ״ל גוגל ישראל, תגיד לי מה הרע שנדע להיזהר. אני חושב שאתם בתקשורת עושים עושים עבודה מצוינת בלדבר על הרע, פחות עושים עבודה טובה בלדבר על הטוב. הנה. מזמן לא האשימו את התקשורת, לא אתה. אבל תראי, האמת היא שבאמת זה הכל תלוי בידי אדם. בוא נחשב על הטכנולוגיה הכי פשוטה, סכין. אפשר להשתמש בסכין בשביל לחתוך את האוכל שלנו ולהכין את הסלט, שזה דבר נפלא, ואפשר לקחת סכין ולרצוח בן אדם. כן, האם צריך להאשים את הסכין בזה? לא ולא. החרף פיפיות הזאת היא תמיד בידי האדם. אבל יש איזה משהו שבמהפכת האינטרנט הזאת שהיא מקרבת פריפריה למרכז, או מקרבת את העולם כולו לכל מקום ואתר, ואנחנו ראינו את זה למשל במהומות באיראן, נכון? יש איזה שימוש מדהים באמצעות יוטיוב, באמצעות עזרים כאלה, יוטיוב, פייסבוק וטוויטר. אתם קניתם את יוטיוב כי אמרתם וואלק, אפשר לעשות שם כסף, נכון? תראי, האמת היא שאחד הטענות עד היום שיש כלפי יוטיוב, שיוטיוב היא לא מרוויחה, אבל בוא נשים את זה שנייה בצד, כי נגעת דווקא בנושא המעניין. מה הקשר בין עולם הטכנולוגיה ונניח איך משטרים מנוהלים, או משטרים טוטליטריים? לא, הבאתי לאיראן, כי אני רוצה להראות לך את הסרט שהיה בזמן המהפכות על הצעירה שנורתה, ותוך דקות זה הגיע לכל פינה בעולם, ובעצם יצרה אפקט עצום כנגד איראן. בוא נראה את זה ביחד. בבקשה. מוות בשידור חי, ואם נחבר את זה למה שקורה אצלנו, שהיה את הפיגוע, הרצח הנורא הזה במועדון של ההומואים והלסביות בתל אביב, גם זה, בתוך דקות ספורות או עבר לכל רשתות הטלוויזיה, באמצעות הטלפונים הסלולריים, באמצעות אתרי האינטרנט, וכולנו נחשפנו לזה, בדקות. תראי, דיקטטורה זה מונולוג, אבל פייסבוק ויוטיוב וטוויטר זה דיאלוג. זה ההבדל המשמעותי הפילוסופי, אם את רוצה, בין הדברים האלה. ואני רוצה לטעון שאנחנו יכולים לסמוך על כך שגם במשטרים דיקטטוריים, דווקא הנגישות לאינטרנט תאפשר מערכת בלמים ואיזונים, מערכת בקרה, אם את רוצה, על הממשלות, כי הממשלות האלה כבר לא יכולים לעשות מה שהם עשו פעם. כן, הידע אבל... לא יכול להישמר רק שם. כן, אבל השאלה הוא פורץ החוצה. אבל יש דבר כזה שנקרא צנזורה אינטרנטית. בסין זה קורה. יש אתרים שהם הם, הם, הם פשוט חוסמים אותם. תראי, גם אם יהיה צנזורה, כפי שאת יכולה לראות, אף אחד לא יכול לצנזר אנשים שבאים עם הסלולרי שלהם, עם הטלפון שלהם, ומצלמים דברים. אי אפשר לצנזר את הדברים. אז אם תצנזרי אתר אחד, זה יצוץ באתר אחר. זה העוצמה של האינטרנט שהוא במהותו מאוד מאוד דמוקרטי. הוא מאפשר לאנשים, גם במקומות החשוכים ביותר, למעשה freedom of expression, כן? חופש ביטוי. חופש הביטוי, תמיד פורץ החוצה. דרך אגב, הוא גם מאפשר להם להתנהל. הוא מאפשר להם להתנהל מאחורי המחשבים ולהתאגד, ואם צריך למחות. כל הדברים האלה שפעם אי אפשר היה לעשות במשטרים מסוימים, הטכנולוגיה היום מעצימה ומאפשרת לאזרחים לעשות את זה. דיברנו על משטרים חשוכים. יש גם, אתה יודע, מה שמסקרן אותי זה החיבור בין האינטרנט, בין גוגל, נדבר עכשיו על גוגל, ובין פלילים. לדוגמה טובה שאמרו לי לפני התוכנית לשאול אותך, סוחר סמים.
או מישהו שמחפש סמים, הוא נכנס לאינטרנט, לגוגל, מנוע חיפוש של גוגל, והוא מוצא סוחר סמים, והוא הולך וקונה. אתם מתווכים. האם החוק יכול לעצור אתכם בתור מי שעשה תיווך בין סוחר לבין קונה סמים? יש פה שתי סוגיות מעניינות שאת מעלה. כן. אחד, כל דבר שאנחנו עושים הוא כמובן על פי החוק. אז אנחנו לא משחקים עם החוק, אנחנו מאוד רציניים בעניין הזה. הדבר השני שאת מעלה, שהוא באמת מעניין, הוא תראי, האינטרנט הוא למעשה בבואה של חיינו ושל מציאות חיינו. אם מישהו רוצה לצרוך סמים, אז אתה תראה את זה. אני לא אומר, אבל באמת חשוב לי לומר, תראי, במציאות, אנחנו יודעים את זה, יש לנו דברים יפים וטובים, אבל גם דברים מכוערים ורעים. השאלה היא... ובאינטרנט יש את כל הדברים האלה. השאלה היא, האם שמת את גוגל, או אם את חושבת שגוגל צריכה להיות המצנזר העולמי. ואנחנו לא חושבים שתפקידנו להיות... אני חושב שזה תפקידה של הכנסת והממשלות, לקבוע את החוקים ומה מותר ומה אסור. אבל האם השאלה שלך... אסור לנו חס וחלילה כחברה פרטית... למה לא לצנזר את האפשרות שילמדו בני נוער איך להתאבד? או מחבלים איך להרכיב פצצה שיכולה אחר כך... הם יכולים לעשות את זה בבית ואחר כך להרוג אנשים. השאלה, איפה התפקיד שלכם חברתית? כן, אז תראי. אחד, גם תשובות של אקדמאים, גם האקדמאים והמומחים בתחום הזה מאוד חלוקים. חלקם אומרים, דווקא אם תרשי לעשות את זה, אפשר יהיה לעקוב אחרי זה, ללמוד את זה, וגם ללמוד איך להתמודד מול זה. אם רק תעלי מעין מזה, לא תוכלי גם להתמודד מול זה. זאת אומרת, יש דברים לכאן ולכאן. יש לכם את כל התשובות. כלומר, מה שאני אשאל, אתם מחוסים, אתם יודעים, יש כבר ממש לדעתי דף מסרים כזה שמגיע מארצות הברית. לצערי הרב, אין לנו את כל התשובות. השאלות שאת שואלת הן שאלות פילוסופיות מהותיות, אבל אנחנו עוסקים כל הזמן גם בביקורת עצמית וגם בהסתכלות על השאלות האלה. אין לנו את כל התשובות לשאלות האלה. אבל אתם, דבר אחד אתם נורא נורא רוצים בגוגל, גם בגוגל ישראל וגם בגוגל ארצות הברית. מה זה? זה פשוט לקחת את ביל גייטס, ופשוט לקחת ממנו מה שרק אפשר, והנה עכשיו אתם גם רוצים לצאת עם מנוע חיפוש שישים את המייקרוסופט ואת כל המנועי חיפוש, את המערכת ההפעלה כמובן, כן. את המייקרוסופט, את מערכת ההפעלה שלהם, ואתם, מה שנקרא, גוגל שולטת. תראי, דעתי מאוד מאוד שונה בעניין הזה, אפילו בעניין מייקרוסופט. אני חושב שמה שמניע אותנו, אני לא אדבר בשמם, אבל בשמנו, מה שמניע אותנו כחברה זה חדשנות. זה הרצון להביא לך ולצרכנים מוצרים נפלאים, מצוינים. ובחינם. עכשיו תראי, יכול להיות שבחלק מהתחומים יש גם חברות אחרות, אבל למה זה רע? הרי אנחנו בעד תחרות. אנחנו יודעים שתחרות מביא טוב לצרכן. זה נכון, זה נכון. ומשתמשים, אתה יודע, אנחנו, יש כל כך הרבה דברים מה לדבר על האינטרנט ועל גוגל ועל הכל, אבל נורא סקרן אותי לדעת מה אתה חושב על השימוש שעושים באינטרנט ובכלל במערכות בחירות. זה כבר נהפך ממש לבלי זה, זה לא קורה. כמו שהראית לנו את הקטע הזה של ליבני מול נתניהו, במערכת הבחירות לנשיאות בארצות הברית, היה שם את הקטע של נערת אובמה, שזה פשוט רץ בכל העם, זה היה נורא חמוד. אולי נראה את זה ביחד? Okay. יאללה, קדימה. ביוטיוב, נכון? Cause I got a crush on Obama, I'll wait till 2008. Barack Obama, baby, you're the best candidate. Like it when you get hard on Hillary in debate. Won't you pick up your phone? Cause I got a crush on Obama. I'll wait till 2008. Baby, you're the best candidate of the new Obama. גם ציפי ליבני היה לה. זה תוכן גולשים, כמובן. זה תוכן גולשים שאתם מעבירים באמצעות גוגל, יוטיוב, כמובן. תחשבי, גם פה, באמת, אני חושב בפרספקטיבה היסטורית כמה זה מעניין. פעם, הפוליטיקה, שוב, היה מונולוג, נכון? מסרים חד צדדיים, מפציצים. לא, היו אספות בכיכר העיר, כמו באתונה, אתה יודע, כמו שפעם היה באתונה. אבל באספות, כמה אנשים יכולים להשתמש? לא כל האנשים יכולים לקחת חלק בזה, אבל כל האנשים מחוברים לאינטרנט. זה נכון. את יוצרת מעורבות. אני יוצרת מעורבות. אוקיי? את לא שולחת מסר אחד ומשגעת. את יוצרת מעורבות אמיתית. אני עדיין, נורא מדאיג אותי שהאח הגדול יודע כל תנועה שלי. אנחנו מתחילים מההתחלה עכשיו. אנחנו עוברים לאסוציאציות. אז אני שואלת אותך משהו, ואתה תגיד לי מה עובר לך בראש. קדימה. אז מה יש לנו כמילה ראשונה? גוגל. חדשנות. מייקרוסופט. ביל גייטס. צנזורה ברשת? רע. רע, אתה אמרת. זכויות יוצרים. חשוב. תעמולה ברשת? קיימת. משבר כלכלי. לא קשור לרשת. חינוך. חשוב ביותר.
אנחנו נעצור רגע בחינוך לשנייה. חינוך זה גם גוגל ארת שאפשר בעצם להגיע לכל מקום בעולם, ואפילו אם היינו יכולים להראות איך מגיעים באמצעות לחיצת כפתור לכל מקום בעולם, עד המיקום של הפתח של הבית. זה עם תוכנות מדהימות באמצעות לוויינים. פשיעה וירטואלית. זה דורש חינוך. דורש חינוך. פרטיות. חשוב ומשתנה על פני זמן. טוקבקיסטים. הצרכן כיצרן, כיצרן תוכן. ומה אתה אומר על מאיר ברנד? אין לי משהו חשוב להגיד. אין לך משהו חשוב. זה הרבה פחות חשוב מכל הדברים שדיברת עליהם. אנחנו סיימנו. אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה לכם שצפיתם בתוכנית חיידק פוליטי. עד כאן התוכנית להיום. להתראות בשבוע הבא באותו מקום, באותה שעה, עם אורח מעניין נוסף. עוד שומעים אותנו מתחת לכותרות. אז חינוך באמת זה דבר נורא חשוב שאפשר להשתמש בו ולא משתמשים מספיק, נכון? אין ספק שאפשר לקחת. תראי, היום...